رجع انت بالمحطة الشرطة كل كلمة تقول لك بدي اموت بخل كان ما عايش هتخش لك هلا نوطني عليها هو بس يكويم بكم برقيم رو بدنيا دوانياس هذا שיחק בפיג'מות. שמונה. אוי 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 זה אתה כזה גדול מה שעשית. לא! שיט! ראית איך רצחו אותי? רצחו אותי ו... מה קמית מספיק גיי כדי לעשות את זה? אני חי, אני חי. יאללה, נו, תחזור לה, תחזור לה. עכשיו אתה עבור ליד הטנק, אני חוזר לך. הוא הולך אחרינו? חייל רודף אחרינו. פוצצתי את הטנק. יאההה. Like a boss. עמית יגגג. יאללה בואו בואו. זהו נגמרי המזוקות. רגע את הטנק השני. אה יפה. יאללה תנסה לדרוס את עמית. איפה? תעד, תנסה לדרוס. You suck! You jackass! זה ישראלי. הרגתי את כולם. יאללה אתה לא נורמלי. מה אתה רוצה לפחות הרגתי את עמית בתור נקם? חכה שנייה אני דורס את המניאק. היי מישהו עלה, מישהו עלה! איך הוא ירה בי? קח סכין! לא רימון! תעזור לי, תציל אותי. אני מת! וואי. דפקתי לו סכין ואז היה רימון ופיצה את סופי. יש גם עוד איזה משהו שאני רוצה שתעשה, תראה שם, אם אתה גבר. כן, אני רוצה להראות לך משהו יפה אחר, מלמעלה, אבל מלמעלה רואים את זה הכי טוב. אני למעלה. What the fuck? מה זה היה? אבל ממש. נו, אפילו ריפרטול עובד כאן. יפה שטראוס. כל הכבוד שטראוס. אנחנו כמו... איזה מגניב. בוא תראה משהו אדיר. על דלתא, על דלתא. איפה זה דלתא? מאחוריך. צד ימין, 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 ימין. הנה, תראה. What happened? לך תעוד. יש לך צד ימין למטה בוסטר פק. תודה. אין בעיה דומה. אבל את זה לשעה ואם אתה יוצא אז זה נשבר לך. כן. אז אם הם מתחילים משחק חדש אז למה שאני אמצא? שיט הרגו אותי. אז זה נופל! אני בן אדם אדיר! אני התחמקתי בדיוק בשנייה שזה נפל! מאור? אני כל כך אדיר! מאור? אוי לא! אוי לא! אוי לא! אוי לא! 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 יש! יש! יש ספר! אתה ראית את זה? זה נפל עליי! זה נפל עליך? כן! אני התחמקתי! אני צנחתי בדיוק בשנייה הנכונה! מה? רגע. קאצ'ה ביט! איי איי, התגנבתי מאחורי סנייפר, כן. כנס שם, כנס. בוא אליי. And you fail! אתם באים דפיב או שאתם רמאים? דפיב. הוא לא מת. מי לא מת? הוא חי. איזה מניאק. נו יאללה. אתם לא יורדים, אני יורד. הוא ענק. אז תראה דפה. זה הכל הסרטון של הפעם, מקווה שנהנתם. תודה לכל האנשים שחמיאו ואהבו, וגם לאלה שהצטרפו אליי, אנשים חדשים כן הסכימו להצטרף לצוות הטרולים שלי, אני מאוד שמח.
אני מודע לבעיות של הסאונד שיש כרגע בסרטונים עצמם, זה בעיה שאני הולך לטפל בה בסרטונים הבאים, וניפגש בסרטון הבא.